ערב טוב לכם, ערב, ניסיון דקירה בעיר העתיקה בירושלים. פלסטיני ניסה לדקור שוטרים באזור שער השלשלת. השוטרים הצליחו להשתלט עליו, שוטרת נחבלה קלות בהשתלטות. יומה לאחר שנכשלו שיחות האחדות בין נתניהו לגנץ, ומלאכת הרכבת הממשלה הוטלה על ראש הממשלה, היום מתייצב יושב ראש כחול לבן לפני המצלמות, ומציב את התנאים שלו לממשלת אחדות. לא נוכל לשבת תחת ראש ממשלה שכנגדו כתבי אישום פעילים. קורא מכאן לנתניהו ולליכוד. בואו למסע ומתן עם דיבור על תוכן ובלי תנאים מוקדמים. שנתיים אחרי שאשר פרג' שרף למוות את האחות טובה קררו במרפאה שבה עבדה בחולון, היום גוזר לה בית המשפט מאסר עולם ופיצויים של 250,000 שקלים שישלם למשפחתה את הבת נופר. זה לא מנחם. יש רגעים שהיד על הטלפון והאינסטינקט האוטומטי רוצה לחייג לאימא, ואז אחרי שנייה מבינים שבעצם אין למי לחייג. דונלד טראמפ בטוח שאין שום פסול בשיחות שלו עם נשיא אוקראינה, אבל חושף הפרשה, איש זרועות המודיעין, מגדיר את פעולותיו של נשיא ארצות הברית סכנה לביטחון הלאומי. I found the allegations deeply disturbing. I also found them very credible. אבי רוד, ברחבי העולם מציינים 50 שנה ליציאת האלבום ה-11 של הביטלס, האחרון שהקליטו יחד, מהחשובים בהיסטוריה של הרוק. הנה מתופף הלהקה רינגו סטאר אצל ג'ימי פאלון במחווה ללהיט שהוקלט גם הוא לפני 50 שנה, צולל צהובה. נהנים שם. וגם ראש השנה בפתח, ורבים יעשו את החג בחול. בסוף השבוע יעברו בנתב"ג יותר מ-100,000 ישראלים, וכמדי שנה בעת הזו היעד הנחשק ביותר הוא דווקא אומן שבאוקראינה. כל מי שנוסע פעם אחת ומרגיש את מה שמרגיש בפנים, בעיקר בלב ובנפש, עוד לא רוצה לפספס את זה יותר. ערב ערב, אנחנו מתחילים. מתחילים עם העיר העתיקה, דקלה אהרון שפרן כתבתנו נמצאת שם. דקלה, מה בדיוק אירע שם בשעה שעתיים האחרונות? דובי, זה קורה לפני קצת יותר משעה. מחבל מגיע לשער השלשלת כאן בעיר העתיקה בירושלים. הוא מנסה לדקור שוטרים, הוא מנסה לדקור שוטרת שנמצאת במקום סמוך להר הבית. השוטרים מצליחים להשתלט עליו במקום ולנטרל אותו. השוטרת נחבלת באופן קל מאוד בידה תוך כדי הניסיונות הללו להשתלט על המחבל. היא לא נזקקת לפינוי, היא מטופלת כאן במקום על ידי צוותי רפואה ונשארת כאן בעיר העתיקה. האירוע הזה מסתיים נכון לעכשיו, נכון לעכשיו מתחקרים איך זה קרה, מה הנסיבות של האירוע וכולי. לפני קצת יותר מחודש, משהו כמו חודש וחצי, היה ניסיון נוסף לבצע פיגוע בדיוק באותו מקום בשער השלשלת, כאשר שני נערים קטינים מזנקים על שוטר כבן 40 סמוך לשער, דוקרים אותו, הוא נפצע באורך בינוני, הוא מפונה אז לבית החולים שערי צדק. היום זה נגמר אחרת, היום המחבל, ככל הנראה מדובר גם כן בקטין, מגיע שוב לשער השלשלת, אבל משתלטים עליו במהירות, הוא בורח חזרה לתוך שער השלשלת, לתוך הר הבית, אבל נעצר שם, הוא מנוטרל ונלקח לחקירה. מפקד המחוז הגיע לכאן לפני זמן קצר על מנת לתחקר את האירוע. דובי. תודה רבה. דקלה בעיר העתיקה. אחרי שהמגעים לאחדות נכשלו, אתמול הנשיא ריבלין מעניק את המנדט להרכבת הממשלה לראש הממשלה בנימין נתניהו. הנה. אז אנחנו לפניכם, אני אעניק לראש הממשלה את כתב המינוי. בבקשה, אדוני. תודה רבה. שלום לכתבת התחום הפוליטי, יערה שפירא. היי, דובי. את רוצה לפרשן את מראה פניו של הנשיא ריבלין כשהוא מעניק לנתניהו? מומחית לשפת גוף אני עוד לא. תראה. לא צריכים להיות מומחים לשפת גוף. אולי אין צורך מומחיות מיוחדת. תראה,
כן, אז המנדט ניתן, אבל עכשיו השאלה מה בדיוק יש לעשות פה. נתניהו אומר כבר אתמול, בזמן שמוענק לו המנדט, אם אני לא מצליח תוך כמה ימים להרכיב ממשלה, אני אחזיר בחזרה את המנדט לנשיא ריבלין, והוא כבר מציע לנשיא ריבלין מה לעשות אם יגיע המצב הזה. הוא אומר, ואני מציע לך לא להטיל את המנדט על גנץ, אלא ישירות ללכת לתקופת 21 היום, שהוא מעביר את היכולת הזאת לכנסת, ואיזה מחברי הכנסת שמסוגל לאסוף 61 תומכים, יכול להיות זה שעליו תוטל הרכבת הממשלה. יכול להיות שאנחנו הולכים לתרחיש כזה. אנחנו שומעים היום בפתח ישיבת הסיעה של כחול לבן, אומר גנץ בעצם חוזר על שני התנאים שהוא סיפר שהיו התנאים שלהם במסע ומתן כבר אתמול בפוסט בפייסבוק. הוא אומר בפתח ישיבת הסיעה, אנחנו ראשית לא נשב תחת ראש ממשלה שיש כנגדו כתב אישום, ושנית, אנחנו לא ננהל מסע ומתן עם הליכוד בשם כל גוש הימים, ובוא נשמע חלק מהדברים האלה. אנחנו לא רק לא ביבי. איננו תוקפים איש ברמה האישית. אנחנו מחפשים יושרה ציבורית. אנחנו מחפשים לפעול נגד השחיתות, ולא נוכל לשבת תחת ראש ממשלה שכנגדו כתבי אישום פעילים. על בסיס אלו אני קורא מכאן לשיח על תוכן ועל מהות עם הליכוד, המפלגה השנייה לנו בגודלה. אני קורא מכאן לנתניהו ולליכוד, בואו למסע ומתן עם דיבור על תוכן ובלי תנאים מוקדמים, בלי ספינים ובלי בלוקים. למען עם ישראל, בואו באמת לבנות פה ממשלת אחדות אמיתית. אז הנשיא בישל איזשהו מתווה סופר מתוחכם שאתמול הוא הציג. בואו ננסה להסביר למי שלא עקב אחרי כל הדקויות מהו מתווה הנשיא. תראה, הסיפור הזה של הנבצרות הוא הסיפור שעלול להתאפס כמסובך. הוא רוצה שיהיה שינוי חקיקה שא' ייתן יותר מעמד לתפקיד ממלא מקום ראש הממשלה, ייתן לו איזשהו כוח, ושנית, שתתאפשר נבצרות לתקופה ארוכה כך ש... צריך להסביר שהתסריט הוא, כשאם היועץ המשפטי יגיש כתבי אישום נגד ראש הממשלה, אז נכון שלפי החוק ראש הממשלה יכול להמשיך לכהן, אבל כחול לבן לא מסכימים לשבת תחת ראש הממשלה עם כתבי אישום, ולכן נתניהו עובר לנבצרות, לא יוצא מבית הנשיא, נשאר בבלפור, כולל כל התנאים פלוס פלוס, נשאר ראש הממשלה, ומי שמתפקד כראש הממשלה הוא בני גנץ. הממלא מקום? הממלא מקום. שהוא, והנבצרות היא כבר לא 100 ימים לפי הצעת הנשיא ותיקון חקיקה, אלא משהו אינסופי. מצריך, כן, תיקון חקיקה. כן. צריך להסביר את זה. המתווה של הנשיא, צריך לתקן את החוק בשבילו. שוב, ניסיון של הנשיא ריבלין, שבאמת עשה, כן, עשה ניסיון ארוך להביא את שני האישים האלה, את בני גנץ ואת בנימין נתניהו, דרך איזשהו מודל, גם כזה שמצריך שינויים מרחיקי לכת בחוק. השאלה אם הצדדים יקבלו את העניין הזה, יריב לוין, הבוקר בדקל סגל בכאן רשת ב', בסך הכל מסכים לעניין הזה, בוא נשמע. אנחנו באופן מפורש מוכנים ורוצים לנהל מסע ומתן על בסיס קווי המתאר האלה שהציג נשיא המדינה. אנחנו מוכנים לנהל מסע ומתן על בסיס הקווים האלה. אנחנו מבינים שאם אנחנו הולכים לממשלת אחדות עם כחול לבן, אז בנימין נתניהו לא יהיה ראש ממשלה לאורך כל הקדנציה. אוקיי, תכף נשמע את התגובה של כחול לבן להצעה הזאת של הנשיא, אבל עוד על ה... ידיעה מפתיעה ש... אבל צריך כבר לומר שהתשובה היא כעיקרון לא. זאת אומרת... של מי? של כחול לבן. כחול לבן, בניגוד לליכוד... לא בטוח שלא. אומרים פחות או יותר, אנחנו לא רצינו את ההצעה הזאת של ה... בואו, תראו נשמע מחילי טרופר, כן או לא. איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת, משגרר אתמול איזשהו סרטון לאוויר בערבית, ממנו עולה שאופר שלח, שכחול לבן, ביקשו מהרשימה המשותפת... לא להמליץ כולה על בני גנץ. תראה, כן. הוא אמר את זה, איימן עודה, יושב ראש הרשימה המשותפת. אני מזכירה לך את אירועי הפרקים הקודמים. כן, המליצו בהתחלה כל הרשימה המשותפת, 13 חברי הכנסת על בני גנץ. יום לאחר מכן הם שולחים מכתב שאומר, אבל ההמלצה שלנו לא כוללת את שלושה הח"כים של בל"ד, ולכן אנא נשיא המדינה תספור אותנו רק בתור 10, ולכן נתניהו היה מנדט עודף, ולכן הוא קיבל... ועליו הוא טל המנדט.
דעת נכון. בידי הנשיא. אומר, איימן עודה, בעצם מי שביקש מאיתנו לעשות את זה זה כחול לבן. אגב, הוא לא אומר, הוא אמר את זה ואז קצת חזר בו. הוא אמר את זה באיזה רעיון, אחר כך בסרטון שאתה מדבר עליו הוא קצת אמר דברים אחרים. דברים אחרים, הוא אומר, זה לא שאנחנו משחקים לפי החליל של כחול לבן, אלא שיצא אחדות אינטרסים, גם כחול לבן לא רצו, גם בלד לא רצו. ואחמד טיבי בכלל הכחיש את הדברים נכון, האלה. נכון, בוא נשמע רגע את הדברים בסרטון הזה. כחול לבן תווג'הו אליי, עופר שלח תווג'ה אליי, וקל לי אני אטלוב בכפי עשרה, ما يكونش 13 لماذا بكفي 10 ما يكونش 13 عشان يكونوا 54 يكون نتنياهو 55 من اجل ان توكل المهمه اولا لنتنياهو اوكي اي بون دبر رجا ام ايش كحول لوان خبر كنس تخيلي تروبر سلام لخا ادوني سلام سلام יש לכם את המפלגה הגדולה, היו לכם את הממליצים הרבים, למה בדיוק ביקשתם מהרשימה המשותפת להקטין את מספר הממליצים שלה? לא, לא ממש ביקשנו, אני מכבד את המפלגות הערביות. איימן עודה אמר. הן עובדות אצלנו, זו ההחלטה שלהם, אנחנו מכבדים אותה. אני גם אגיד לך בכנות, לא חסרה לי כל כך ההמלצה של בל"ד. ברמה הערכית לא קל איתה, אבל בעיניי זה סיפור שלהם ואני משאיר אותו ככה. איימן עודה אמר שאתם ביקשתם מהם להקטין את ההמלצה, שלא היה אכפת לכם בל"ד לא בל"ד, העיקר שיהיו פחות ממליצים. לא, תראה, אנחנו דיברנו איתם, אבל לא היה איזשהו מסע ומתן משמעותי, וגם אמרנו להם בצורה מפורשת לאורך כל הדרך. תחליטו מה שתחליטו, זה בסדר. פחדתם לקבל את המנדט? זה הסיפור, המפלגה בורחת ממנדט? זה מה שקרה לא, שם? לא, אין איזה פחד לקבל את המנדט. הסיטואציה הפוליטית היא מאוד מאוד סבוכה כרגע, ואני לא מחדש בזה, לאף אחד אין 61 מנדטים. ולכן הייתה לנו איזושהי הבנה שנכון שקבל את המנדט ברגע שהסיטואציה היא קצת יותר מאפשרת להקים פה את ממשלת האחדות שבני גנץ מדבר עליה כבר הרבה חודשים. תוך לקיחת סיכון שנתניהו יקים ממשלה צרה בתוך 28 הימים שקיבל אתמול מהנשיא. יש אפשרות כזאת. סיכונים זה יש בכל מקום, בטח בעולם הפוליטי. אנחנו סומכים על כל המפלגות שאמרו שהם לא ישבו עם נתניהו תחת גב אישום, בטח לא עם הבלוק הדמיוני או האמיתי, אנחנו קשה לנו לדעת במקרה של נתניהו שהוא מביא איתו. ולכן אנחנו רוצים שבני גנץ יקבל את המנדט מהנשיא, ירכיב את הממשלה, אבל הסיטואציה צריכה להיות סיטואציה שגם בליכוד אגב יבינו כבר שנתניהו הפך אולי מאיזשהו קוסם לנטל. אז כנראה שבליכוד לא מבינים את זה שם או עדיין, ואתם כל הזמן מחדדים את העניין, לא נשב עם נתניהו תחת כתב אישום, וזו תוספת שהוספתם אחרי הבחירות. לא שמענו את זה קודם, קודם שמענו לא נשב תחת נתניהו בגלל הנורמות שהוא הכניס לחיים, מה שזה לא יהיה. ועכשיו אתם כן מסכימים לשבת תחת נתניהו לפני הרגע שכתב אישום? אנחנו לא מסכימים לשבת עם נתניהו, גם לא עכשיו. האמירה לגבי נתניהו כל הזמן הייתה בהקשר של התיקים הפלילים. יותר מזה, אני בכל מקום שהתראיינתי, שאלו אותי, ולו יצא זכאי. אמרתי, לו יצא זכאי, זה אמנם לא מישהו שהייתי בוחר בו בגלל הרבה דברים אחרים, אבל אז הוא לגיטימי. תחת כתבי אישום זה לא לגיטימי. עכשיו, לפני שהיועץ המשפטי מקבל החלטה על הגשת כתבי אישום, זה לגיטימי לשבת תחתיו לפי מתווה הנשיא? לא, אני חושב שמתווה הנשיא הוא לא בחלל הריק. אי אפשר לבודד את סוגיית הנבצרות שהנשיא דיבר עליה מהסיפור הגדול. הסיפור הגדול הוא הכנות ברצון להקים ממשלת אחדות. אנחנו באמת באמת רוצים להקים ממשלת אחדות, וברור לנו שכשמקימים ממשלת אחדות יש גם פשרות. אבל אי אפשר לבוא למסע ומתן על ממשלת אחדות עם איזשהו בלוק של 55 מנדטים, עם דרישה לא מתפשרת שהוא יהיה ראשון. אנחנו אומרים לנתניהו, בוא בניקיון כפיים. אנחנו באים בניקיון כפיים, אין תנאים מוקדמים. בוא נשב לדבר. אם נתניהו יבוא לשבת איתנו ולדבר בלי תנאים מוקדמים, נוכל לדבר ובאמת להקים פה ממשלה טובה לעם ישראל. חבר טרופר, לשקול את האפשרות לכהן תחת נתניהו עד להחלטת היועץ המשפטי להגיש כתב אישום. האם זה אפשרי? האם את זה אתם תעשו? זה לא נכון להתייחס לפרט בתוך תמונה כוללת. כי כרגע בינתיים נתניהו נראה בעיקר כמי שעושה ספין של אחדות. אנחנו אגב לא כאילוץ פוליטי כמו נתניהו, אנחנו אומרים חודשים ארוכים. אנחנו חושבים שמה שטוב למדינת ישראל, לא לביבי או לבני, מה שטוב לאזרחי ישראל זו ממשלת אחדות. ואנחנו נאמנים לקו הזה, מוכנים לדבר על הרבה דברים בהקשר הזה. לא מוכנים תחת כתבי אישום, לא מוכנים עם בלוקים, מוכנים לדבר אחדות למען מדינת ישראל. בין 1-10, הסיכוי שיהיו בחירות שלישיות הוא... אני אגיד לך, אני נזהר מהימורים, אבל בעצם אני אומר, לשם נתניהו מוביל אותנו ברגע הזה. אני מאוד מאוד מקווה שכולם פה יתאפסו רגע לפני המדרון המסוכן הזה, יעצרו את זה ויבינו שהדבר הכי רע לאזרחי ישראל זה בחירות פעם שלישית. חילי טרופר, כחול לבן, תודה רבה לך. תודה.
תודה, דובי, תודה. ירה, יש עוד תסריט לממשלה, וזה אם אמיר פרץ, למרות כל השפם והדיבורים, נותן את שש המנדטים שלו לנתניהו, ואני מבין שיש קריאות במחנה שלו להצטרף או לדבר עם נתניהו. להשיב את השפם, כן. אנחנו שומעים גם... 28 ימים אפשר לגדל שפם כזה? אני לא חושב. כן, קשה, כן. תראה, אנחנו שומעים קריאות מצד גורמים, כן, בתוך מפלגת העבודה, בעיקר נציגי קיבוצים ומושבים, פעילים אחרים בעבודה שקוראים כנראה בשליחות הליכוד, לאמיר פרץ להצטרף לממשלת נתניהו, נתלו אפילו שלטים ברמת גן, אמיר פרץ תציל את המדינה, קרי הצטרף לממשלת נתניהו בתנאים טובים מאוד, כפי הנראה שמציעים בליכוד בתמורה להצטרפות הזאת. אמיר פרץ עומד על דעתו שהוא מקיים את הבטחת הבחירות שלו, הוא גם מצייץ בטוויטר, אולי אנחנו יכולים לראות את זה, אנחנו התחייבנו ולכן נקיים. הנה, לאור התפתחויות הימים האחרונים, אני שב וחוזר על ההתחייבות של אורלי ושלי, שעליה הודענו לפני הבחירות, אנחנו לא נשב בממשלה של נתניהו. נוכח סימני הקריאה האלה, יהיה קשה להאמין שבימים הקרובים אמיר פרץ ישנה את דעתו באופן כל כך דרסטי. בוא נבדוק, אבל נמתין ונראה. בוא נבדוק. שלום לחבר הכנסת מטעם הליכוד, יואב קיש. שלום, אחר הצהריים טובים, דוביק. אתה רוצה לפנות מכאן לאמיר פרץ כדי שיעביר את ששת מנדטיו אליכם? ממש לא. אני לא מחפש לפרק גוש או דבר כזה, אני אומר דבר אחד פשוט. פנינו לממשלת אחדות. אנחנו כנים ואמיתים בניסיון הזה. אנחנו רצינו אמנם ממשלה של גוש הימין, לא קיבלנו. אנחנו מבינים את זה, ובניגוד לכחול לבן, שהם עושים הכל כדי לטרפד, בא ראש הממשלה, באמת, אפילו הלך למהלך שאני חושב מאוד משמעותי כדי להבין את הצד השני, ואמר, אני מוכן לדבר ולהתקדם לפי מתווה הנשיא. כל הטיעונים העניינים של כחול לבן פשוט מתפוגגים באוויר, חוץ מטיעון אחד, שהם פשוט לא רוצים ממשלת אחדות. והם, לצערי, ופה אני אומר לך, זה אסון גדול יהיה למדינת ישראל, אם נידרדר לבחירות שלישיות, יש אתגרים עצומים, ביטחוניים, מדיניים וכלכליים. זה הבנתי אתמול לנתניהו, הוא ניתח את זה יפה מאוד, אבל אתה אומר, אנחנו נביא את ה-55 שלנו, שהם יביאו את ה-44 שלהם, וביחד נעשה איזה, יחד עם ליברמן, איזה קואליציית 107 חברי כנסת, ונצא לדרך, זה הרי אפילו מגוחך. א', זה לא מגוחך, זה עוד יכול לקרות, אז אני מציע לך, אני מקווה שזה, בוא נגיד, זה עדיף על בחירות, אבל אני אגיד לך איך המתכון לדבר הזה. לאן בכלל ממשלה כזאת יכולה להוביל? מה המדיניות שלה? ימין, שמאל, באמצע, למטה, דת, מדינה? אולי צריך להחליט על דרך לפני שמחלקים את התופינים. אם לא ברור לך, או לכל תושבי מדינת ישראל, ההכרעה לא נפלה בבחירות האלה. אין רוב, לא לנו ולא להם. זה לא ילך. אז אתה יכול להגיד מה שאתה אומר, אני רוצה הכרעה, אני אלך לבחירות שלישיות. אני אומר לך, זה טירוף. יש ממשלות אחדות, ונכון, בתחומים מסוימים יהיה סטטוס קוו, אולי תקרא לזה שיתוק, לא משנה. אבל המדינה תתחיל להתנהל, התקציב יעבור, נוכל לתת מענה לאתגרים הביטחוניים והמדיניים שלפנינו, ולא כל אחד יקבל את מה שהוא רוצה. למה אתם עוברים לו לממשלה חילונית ליברלית? הרי הליכוד, נכון, הוא היא המפלגה הלאומית הליברלית. למה לא ממשלה חילונית ליברלית, שבה יש גם את הליכוד, גם את כחול לבן, עוד איזה כמה מרכיבים, למה צריך את כל המאה ושבעה אלה ביחד? א', אני לא מחרים או מחריג את המגזר הדתי או החרדי. למה להשאיר מפלגות באופוזיציה? זה לא נקרא להחרים, זה לכבד אותם. שנייה, דוביק, אני עונה לך. ולשים אותם, לשאיר אותם באופוזיציה. בבקשה. אני שמעתי את השאלה, בבקשה. שמעתי את השאלה שלך ואני עונה לך. אני לא מחרים אותם, ואני לא מחריג אותם, והם שותפים שלנו. יותר מזה, באנו ואמרנו לכחול לבן, תשמעו, נלך לממשלה שוויונית. אנחנו עם הגוש שלנו נסתדר, אתם, מה שתביאו, תביאו, מתחלקים חצי-חצי. אין דברים שלא יעברו בהסכמה. זה המשמעות של ממשלת אחדות לאומית. אנחנו לא מנדים ולא רוצים לשים בצד מי שהוא לא חילוני. מה פתאום? מה זה חילוני? מה זה אחדות חילוני? אנחנו באמת מדברים על ממשלת אחדות לאומית, דרך אגב. לאומית שמגדירה מי שתומך במדינת ישראל כמדינה יהודית דמוקרטית, הוא שותף ואפשר לשבת איתו. וכמו שאמרתי, כנראה שיהיו דברים שלא נסכים ולא יתקדמו, אבל מול כל האתגרים הגדולים, כמו שאמרת, שמעת את ראש הממשלה, אתה מבין היטב איזה אתגרים עומדים בפנינו, כחול לבן, בזה שהם לא באו אתמול בערב ולא היום, ודוחים למחר, ופשוט כל הזמן דוחים ודוחים, פשוט מגלגלים את מדינת ישראל לבחירות נוספות, ואני חושב שזו טעות קשה ואסטרטגית שהם עושים, ובוודאי לטובתה של מדינת ישראל. חמור פעם, שעון החול התחיל לתקתק לאחור, 28 ימים. תודה רבה לך, חבר הכנסת קיש. תודה. תודה רבה.
ועוד פחות משבוע, שימוע לראש הממשלה על תיקי האלפים, ובנימין נתניהו מפתיע היום ומבקש מהיועץ המשפטי לממשלה להעביר את השימוע בשידור חי. אני מבקש מהיועץ המשפטי לממשלה לפתוח את השימוע לשידור חי. אני חושב שזה הדבר הדרוש, וזה מה שעשה השופט מלצר ביחס לדיוני ועדת הבחירות, זה מה שעשה הנשיא ריבלין ביחס לדיונים עם מפלגות. אלה הדברים שנותנים ביטחון לציבור. אתה יודע שהשקיפות נותנת את האמת. שלום לפרשנת ענייני משפט, תמר אלמוג. שלום דובי. ואנחנו חשבנו ששימוע זה דיני נפשות, זה לא קרקס לטלוויזיה. אז מה נתניהו, לאן הוא הולך? נתחיל בסוף, זה כנראה לא יקרה. אוקיי. וראש הממשלה נתניהו יודע שזה לא יקרה. מה זה נותן לו אבל הפתיחות וה... שידוריות הזאת, מ... הרי הוא לא יישב בשימוע, הוא לא יוכל לעשות איזה שטיק מול המצלמה, נכון? אז שתי אפשרויות. מה זה נותן לו אם השימוע משודר? זה נותן לו ששימוע הוא לא דיון בבית משפט. לא שומעים טיעונים של הצד השני. שומעים רק את טיעוני ההגנה. אז זה שידור במשך שעות של טיעוני ההגנה. הגיוני מבחינתו. ומה זה נותן לו גם אם הוא לא יקבל את בקשתו, מה שהוא ודאי יודע שהוא לא יקבל, לטעון שהוא רצה. והנה, מה יש ליועץ המשפטי לממשלה להסתיר? הנה שוב מערכת המשפט רמסה את זכויותיו של נתניהו. נכון. עכשיו בוא, אז תפקידנו להזכיר כאן, שאלף, שימועים לא מתנהלים בשידור חי. זה תקדים. אז יאמרו, בסדר, תקדים זה תמיד על מישהו. נכון, תקדים הוא תמיד סיפור של בן אדם אחד. אבל השאלה, האם התקדים הזה יהיה רלוונטי גם לאנשים שאינם ראש ממשלה? האם גם חשודים אחרים רוצים שהעתיקים בענייניהם יהיו פתוחים וישודרו? האם זה משהו, ואם התשובה היא בסדר, זה יהיה תלוי בחשוד, האם אנחנו רוצים שבכל תיק יתחילו לבחון אם כן או לא משדרים אותו? אז צריך לומר את הדברים האלה ולומר אותם בהגינות, וכנראה זה לא יקרה, אבל הנה כולנו מדברים על כך שהוא ביקש ולא יקבל. עוד בשורה, לא משהו לנתניהו, ליאת בן ארי, הממונה על תיקי נתניהו שהמליצה על העמדה לדין, היא היום זוכה לקידום, למרות כל המתנגדים. נכון, אז הייתה ממש דרמה הבוקר. האמת שכששמענו שזה קורה, אז לא האמנו, זה היה נשמע כמו איזשהו סרט חוזר. קודם כל, ליאת בן ארי, שהיא פרקליטת מיסוי וכלכלה, ואחת הפרקליטות היותר מוערכות שיש בפרקליטות, בין אם מסכימים איתה ובין אם לא, מונתה באופן רשמי למשנה לפרקליט המדינה לעניינים כלכליים. על מה אני מדברת? על תחושת הדז'ה-וו. שבבוקר, שעתיים או פחות לפני שאמורה להתכנס הוועדה, ועדת המכרז, שכבר, כל זה אחרי שכבר בעבר ניסו למנוע את הוועדה, וזה הגיע לדיון בבית הדין לעבודה, וכבר הייתה התחייבות של המדינה לקיים את המכרז היום, לפני סוף החודש, פתאום, במפתיע, נזכרו בבוקר, ממלאת מקום מנכלית משרד המשפטים, אומרת, לא, צריך לבטל את המשרה הזאת. זה קדם לכך, קדמו לכך שני מכתבים ממנה לנציב שירות המדינה, שהיא קיבלה עליהם מענה, ונאמר לה, היינו כבר בסרט הזה, הטיעונים האלה נשמעו, והוחלט שהם מתקדמים עם הדברים. בכל מקרה, דרמה בבוקר, היועץ המשפטי לממשלה מעורב, נציב שירות המדינה מעורב, בסופו של דבר אומרים, סליחה, מאוחר מדי, הטיעונים האלה כבר נבחנו, המכרז יוצא לדרך. אפשר לקרוא לזה עוד כישלון לאמיר אוחנה בניסיונותיו לרצות את ראש הממשלה? תראה, אנחנו רשמית לא יודעים מי עומד מאחורי זה, אבל לא ברור מאיפה הגיעה הפנייה הזאת של ממלאת מקום מנכלית משרד המשפטים. היא בפנייה בעצמה אומרת, אני חדשה בתפקיד, אז אפשר לנחש מה היה, אנחנו לא יודעים. תודה רבה, תמר אלמוג, תודה. תודה לך, דובי. נצא להפסקה קצרה ואחריה, חשד לרצח בגן יבנה, צעיר, ככל הנראה לוקה בנפשו, שאיים בעבר על הוריו, דקר הלילה למוות את אביו, פצע קשה את אמו, נהיה בגן יבנה. וגם נחזור לרגעים, רגעי הדרמה אתמול בצומת מכבים, נער פלסטיני בן 14, דוקר צעירה בתחנת האוטובוס, כוח מג"ב, שעבר במקרה במקום, מנהל אחריו מרדף, מצליח לעצור אותו, מיד יהיו איתנו כאן באולפן לוחמי מג"ב, הנה המרדף, מול עיניכם. הפסקה, מיד חוזרים. אבא הולך לארגן לך את המסיבה הכי גדולה שהייתה לך בחיים. אני חייב להגיד לכם שאני ממש מתרגש. אתם מתרגשים? כן. זה באמת הדבר שאני הכי אוהב לעשות בעולם. שלום איתך. שלום. כאן הבית שלי.
always falling in the deep. מתחילים עכשיו. אני יודע מה הולך לקרות. זה פלא של החיים. אוהה, משטרה נטפלה אליך פעם בלי סיבה. נגעתם פה בנקודה רגישה. הבן שלה, ממזר. שמן, שמן, שמן! צריך לראות כדי להאמין. אתה תמיד בלי חרקות? לגמרי. צ'ייסר מוכן? אנחנו מחויבים רק לאמת. היי, לא נמאס לך מהחר הזה! לעצור הכל? המסיבה נגברה? סתיו, בכאן 11. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. סוכן תרבות, מחר. הסופר חיים בהר, סולנית להקת ג'יין בורדו, דורון תלמון, פרסי האמי, פרסי האופיר, ספרי השנה, והצמד שירים את פסטיבל אינדי נגב. מחר 19:00, נתראה. ערב ערב חזרנו, חשד הבוקר לרצח בגן יבנה, צעיר בן 25, הלוקה בנפשו, התנפל על הוריו, עם סכין, דקר למוות את אבא שלו, פצע קשה את אמו, שאמרה, בני דקר את בעלי ואותי. לפני זמן קצר, הוחלט להאריך את מעצרו ב-12 יום. אסף פוזיילוב, כתבנו, נמצא מחוץ לבית המשפחה בגן יבנה. אסף, שלום. כן, הצעיר הזה בן ה-25 מוכר כלוקה בנפשו, ובחודשים האחרונים, לפני כשנה, נשמעו לא מעט צעקות מתוך הבית הזה, הקוטג' הזה ברחוב השקט כאן בגן יבנה, אלימות מילולית קשה בין הבן להוריו ולאחותו. משטרה הוא זכה לכאן כמה פעמים בשנה האחרונה, אבל לדברי אחד השכנים, ההורים בעצם רחמו על הבן שלהם, לא רצו להשפט אותו ולא לעצור אותו. והעניין הזה בסופו של דבר מסלים עד שהוא מגיע לטרגדיה הזאת, כשאותו צעיר רוצח בדקירות סכין את אביו היום ב-3:30 בלילה, אחר כך מתנפל על אמו ודוקר אותה, היא נפצעה קשה והוא עברה מכאן לבית החולים. שוטר מג"ב שגר כמה בתים מכאן שומע את הצרחות מתוך הבית, מזנק פנימה ובעצם עוצר את הבן הזה. מרגע מעצרו ושעות אחר כך נראה שהוא במצב פסיכוטי, אינו מסוגל לתקשר, מתפרע, גם לא מסוגל לתקשר עם עורך דינו מהסנגוריה הציבורית. הוא בא לבית המשפט להערכת מעצר, וכאמור, אמו במצב קשה ויציב בבית החולים, יחד עם האחות, ולוויית האב אמורה להתקיים במהלך הערב היום. תודה רבה, אסף. בית המשפט המחוזי בתל אביב גזר היום מאסר עולם על אשר פרד, ששרף למוות את האחות טובה קררו במרפאה שבה עבדה בחולון לפני כשנתיים וחצי. כתבנו למשפט רום ליאור מצטרף אלינו. רום, עונש צפוי וידוע מראש? בסך הכל אפשר לומר שכן, כי צריך להסביר, ברגע שאדם מורשע ברצח על פי חוק העונשין, בית המשפט מחויב לגזור עליו עונש של מאסר עולם, אלא אם מוכחת במהלך הדרך, במהלך המשפט, מה שנקרא אחריות מופחתת. כלומר, שהוא ביצע את המעשה באחריות מופחתת, למשל, כאשר מצבו הנפשי היה מעורער, או כשהוא לא היה אחראי למעשיו. הטענה הזאת של אשר פרג' עלתה גם לפני שהוא הורשע, וגם אחרי שהוא הורשע, במהלך הטיעונים לעונש. ובשני המקרים, הרכב של שלושה שופטי בית המשפט המחוזי בתל אביב, דחו את כל טענותיו של פרג' לאחריות מופחתת, וברגע שהטענות הללו נדחות, אז גם כמובן שהעונש שנגזר על פרג' הוא מאסר עולם. צריך לומר, פרג' הוא בן 80, כך שהעונש הזה ככל הנראה גוזר עליו גם לסיים את חייו מאחורי סורג ובריח. בתום הדיון אנחנו שוחחנו עם עורך דינו דוד מואלם, בואו נשמע את הדברים שלו. בית המשפט לא קיבל את טענתנו. אנחנו נשקול את המשך צעדנו בתיק הזה. אני סבור שראוי לחשוב ולתת את הדעת לעובדה שהרצח הזה אפשר היה למנוע אותו עם הפיקוח ועם המעקב אחרי האדם הזה היה קצת יותר רציני וקצת יותר מעמיק.
רום, תודה רבה לך. איתנו נופר, ביתה של טובה קררה, זכרה לברכה. שלום נופר. שלום. אחרי שנתיים עצובות, אפשר לומר שזה יום שמח מבחינתך? זה יום מורכב, קשה לי לקרוא לו יום שמח. זה יום שיש בו תחושת הקלה בעיקר. היו הרבה רגעים שבאמת חששנו שהיום הזה כבר לא יגיע. בעיקר הקלה. בהתחלה הוא טען לאי שפיות ובית המשפט דחה את הטענה הזאת, ואז התחיל ההליך המשפטי, ואז הוא נאחז בכאבים שעברו עליו, אז כשאימא שלך כביכול עשתה לו את החיסון נגד שפעת, איזושהי בקשת מכילה עמוקה, התנצלות, הייתה מכיוונו של הרוצח? ממנו ממש לא, כלום ושום דבר. שום דבר. הוא לא נראה לי מאוד מתחרט, הוא גם באותו יום אחרי שזה קרה, הרים טלפון לבת שלו וסיפר לה בגאווה גדולה את מה שהוא עשה. הוא לא נראה לי כמו אדם שמתחרט. מישהו בסביבה... לא שזה משנה משהו. המשפחתית שלו פנה אלייך בבקשת מכילה בשמו? הבת שלו פנתה אליי אחרי שנגמרו ה-30 ימי אבל הראשונים. היא אמרה שהיא הכירה את אמא שלי, היא כתבה לי הודעה, היא אמרה שהיא הכירה את אמא שלי, ושהיא מאוד אהבה אותה, ושהם מאוד מסתייגים ומתנערים מהמעשה הנורא שהוא עשה. האמת היא שגם כתבתי לה את זה, מאוד הערכתי את הפנייה שלה, אבל מאוד קשה לנו לדבר איתם. אשר פרג' נכנס למרפאה והבעיר את אימא שלך למוות, כמובן. חוץ מהטרגדיה האישית הנוראה הזאת, איזה מחשבות נוספות היו לך מהלך השנתיים האלה? מה הסיפור הזה אומר עלינו בתור חברה? תראה, אני חושבת שהסיפור הזה משקף את הבעיה החברתית המאוד מאוד עמוקה שיש לנו היום. לא משנה לאן אנחנו הולכים, לא צריך להסתכל רחוק. יש אלימות בכל פינה, זה פותח את כל מהדורות החדשות. זה נמצא כתוב שחור על גבי לבן בכל העיתונים. זה מה שהביא אותי בעצם בתקופה הזו להתחיל לדבר קצת עם בני נוער בבתי ספר בהתנדבות מלאה. מתוך תקווה שאולי משם יבוא השינוי, כי ממקבלי ההחלטות שלנו... זה לא נראה שזה קורה. ומה את אומרת להם לבני הנוער כשאת פוגשת אותם בבתי הספר? אני מספרת להם את הסיפור האישי שלי, מהנקודת מבט שלי, את הבחירה שלי להתמקד בעשייה ולא בכעס. ואני מקשרת את זה לחוויות שלהם בתוך בתי הספר, כי המקרה של אמא שלי הוא בהחלט מקרה קיצון, אבל האלימות מתחילה הרבה קודם. אנחנו רואים היום ילדים בכיתה ג' ששוברים יד למורה, או מקים בעלה או במשאבה של אופניים. זה מתחיל הרבה קודם. כן, אנחנו רואים אפילו רצח על מקום חנייה שהיה בשנה האחרונה. געגועים לאמא טובה קררו? געגועים אין סוף. אמא שלי הייתה דמות מאוד מאוד דומיננטית בחיים שלי. הייתי מדברת איתה כמה פעמים ביום, נפגשת איתה המון במהלך השבוע. עד היום יש רגעים שהיד על הטלפון והאינסטינקט האוטומטי רוצה לחייג לאמא. ואז אחרי השנייה מבינים שבעצם אין למי לחייג. כן, רק שאשר פרג' באמת לא אפשר לעשות את הפעולה הפשוטה הזאת, ועל כך הוא הולך למסע עולם. נופר, קררו, הרבה תודה שדיברת איתנו. תודה רבה. תודה לכם. כעת אנחנו חוזרים 24 שעות אחורה למצלמות האבטחה בכביש 443, שמתעדות את רגעי פיגוע הדקירה אתמול. נער בן 14 פלסטיני דוקר ישראלית, כמעט 22, והנה הוא מתחיל לברוח. אנחנו רואים אותו ככה יוצא מהפריים. כאשר אל המקום מגיע צוות של אנשי משמר הגבול שפורק מהמכונית, אנחנו רואים את הרכב הלבן שלהם, תכף נדבר איתם, ומבין שמשהו קורה שם, והנה אנשי משמר הגבול מתחילים במרדף. אודרוב, תודרוב,
על המחבל הצעיר, יש לומר, תופסים אותו, מצרפים לנו שניים מהלוחמים שפעלו ביעילות ומהירות. רס"ר אתגר שורקי, שלום, המפקח דוד אליטוב, שלום לשניכם. אתגר, אתה שם ראשון הרצים, זה נכון לומר? כן, אני הראשון ש... יש כושר? שרץ, ברוך השם, יש כושר טוב. יפה. אתם בדרך, הייתם בדרך לאימון בירושלים? אנחנו יוצאים מהיחידה, מסמ"ק תל אביב, מכיוון תל אביב. יוצאים לכיוון ירושלים לאימון, מגיעים לכיוון צומת מודיעין. מה רואים? זה נסיעה שהיא לא שגרתית, אנחנו לא באיזה פעילות מבצעית או זה משהו, אנחנו פשוט נוסעים לכיוון מחמש. מגיעים למקום, מזהים נער שמתרוצץ בין המכוניות, שהוא בבעלה, מבינים שיש פה משהו שהוא לא קשיר, עוצרים את הניידת. ליד הבחורה? עוצרים בתחנת אוטובוס ליד הבחורה. רואים דם. רואים, פורקים מהרכב, רואים סכין בזירת האירוע. אזרחים שצועקים, מחבל, מחבל. כבר הבנו שמשהו פה לא תקין. כל הצוות מתחיל במרדף אחרי המחבל. אנחנו מתרוצצים אחריו שם בכביש, כביש מהיר. זה מסוכן, כן. זה מסוכן, זה מסכן את כל הצוות. כל הצוות פרק. מרדף משהו כמו 700-800 מטרים. במהלך המרדף, אני ודוד מבצעים נועל מצע חשוד עם ירי אזהרה של שני כדורים באוויר. המחבל מעט את הריצה שלו, הוא כנראה קצת פחד מהירי, ואז אני מגיע אליו ומשתלט עליו, כל הצוות מגיע, מסייע לי במעצר, ודוד מתחיל לפקד על האירוע ולתפעל אותו. תראה, נבוא לדוד, אבל אני רוצה לשאול אותך, מדובר במחבל, בן 14. רואים שהוא ילד, כן? ילד, נער, נער צעיר. ומשהו אצלך אומר לך, תשלוט בעצמך, זה מחבל, אבל הוא בן 14. ברור, זה עובר בראש, זה עדיין מדובר בנער. בלי שום קשר לזה, גם בנוסף לזה, גם אזרחים שהיו שם במקום, אז לא הצלחנו כל כך... לעשות את הנועל מצע חשוד כמו שצריך, וגם בגלל שזה מדובר בנער, אז העדיפות הייתה להגיע אליו ולעצור אותו, ואז להבין במה מדובר. דוד, מפקח דוד אליטוב, אתה רואה את זה תוך כדי ריצה, את כל ההתרחשות, אתה מצליח לנהל את האירוע, או שהאירוע מתנהל מעצמו כי החבר'ה מכירים, יודעים את העבודה? קודם כל מחנכים אותנו לזה מהרגע הראשון שלנו, מטירונות מג"ב בעצם ועד לאימוני יחידות שאנחנו מבצעים. חתירה למגע, ללא ספק, הייתה של כל הצוות. כולם רצים שם. כולם רצים שם, כולם באמוק, אפשר לראות אותם, חותרים למגע, מנסים לעצור את המחבל. אדגר ציין פה עכשיו את הנועל מעצר חשוד. מבחינתי זה טוב מאוד שאף אחד מהשוטרים, זה קודם כל משמעת עצמית, וצעקות תוך כדי שלי גם לא לבצע ירי, כי במידה והיינו מבצעים את אותו ירי, בעצם היינו פוגעים גם באזרחים חפים מפשע, והמטרה שלשמה אנחנו נמצאים במקום הזה, ובאמת במקום הנכון, בזמן הנכון, זה בשביל להציל אותם אזרחים ולא לפגוע בהם. איך אצלך עמד העניין? יכל לרצוח את הבחורה. סכין זה דבר שכמובן יכול להיות גם קטלני. איך אצלך עמד העניין הזה של... להסתער עליו, מצד שני, להבין שהוא בן 14? אני מבחינתי מחבל, לא משנה באיזה גיל הוא, ברגע שהוא מקבל החלטה שהוא יוצא מהבית שלו עם סכין שהוא לקח מהמטבח ומחליט לבצע את פיגוע הדקירה ובעצם לפגע באזרחי ישראל... הוא מחבל. הוא מחבל לכל דבר. ובמידה והיינו יכולים לבצע ירי, היינו מבצעים... אם הייתם צריכים לבצע ירי, הייתם מבצעים, אתה אומר. אם היינו יכולים. כדי לפגוע. אם היינו יכולים, ובגלל שהיה שם סכנה לאזרחים חפים מפשע, לא הצלחנו לבצע את הירי הזה, ולכן ההחלטה המהירה מאוד שהתקבלה, תוך כדי תנועה, תוך כדי ריצה למחבל, זה לבצע מרדף ומעצר מהיר של אותו מפגע. מתי תעודות ההוקרה? מתי שיגיע. אוקיי. הרבה תודה לכם. תודה רבה. תודה מכולנו. תודה מכולנו. ערב, בכל יום, 5:05, מיד אחרינו אראל סגל, ו10:07, 10:07, מיכל שלום רשף, מה אצלך הערב? ערב טוב דובי, עוד מעט בעולם היום ניפרד מז'אק שיראק, שמת היום בגיל 86,
נספר גם על האומנים המצרים שמתייצבים לצידו של הסיסי על רקע ההפגנות נגדו, וגם על הערים הגדולות שמחזירות עכשיו חלקים מהמרחב הציבורי להולכי הרגל ונלחמות ברכבים הפרטיים. העולם היום, 6:50. נהיה איתך, מיכל. כעת לאוקראינה גייט, נשיא ארצות הברית ממשיך להסתבך. הנשיא האוקראיני אומר היום שטראמפ הבטיח לעזור לו להחזיר את חצי האי קרים שסיפחה רוסיה אליה, בכך הוא מסבך קצת יותר את הנשיא המסובך במילה. מצטרף אלינו שליחנו נתן גוטמן מניו יורק. נתן, ובשעה האחרונה אנחנו מתחילים לשמוע את מה שאומר אותו גורם מודיעין שבעצם פוצץ את כל הסיפור הזה. כן, מה שאנחנו מקבלים בשעה האחרונה זה את הדוח, בעצם את התלונה של חושף השחיתויות. שמו לא נחשף, ואנחנו יודעים שיש חושף שחיתויות מתוך קהילת המודיעין, שהוא זה שפוצץ את העניין. ובדוח הזה, בין 9 עמודים, אפשר למצוא את עיקרי התלונה שלו. הוא אומר שהוא קיבל מידע, לא מידע ממקור ראשון, אבל הוא קיבל מידע על כך שהנשיא טראמפ מועל בתפקידו בשיחות שלו עם זלנסקי, מבקש בעצם טובות הנאה פוליטיות או עזרה פוליטית בלמצוא לכלוך על יריביו, במקום לדאוג לאינטרס אינטרסים של ארצות הברית. ידענו את זה כבר, אבל הדוח הזה מלמד אותנו כמה דברים. למשל, את העובדה שדונלד טראמפ מינה את עורך דינו הפרטי רודי ג'וליאני לטפל בנושא הזה מול הרשויות, גם בארצות הברית וגם באוקראינה, כאילו שיש לו איזשהו מעמד ממשלתי. אבל חשוב יותר מזה, אנחנו למדים שאחרי השיחה הזאת של ה-25 ביולי בין טראמפ לזלנסקי, היו כאלה שבבית הלבן שהבינו שזו בעיה, ולכן הם מנסים להסתיר את מה שהיה, את תמליל השיחה הם מוציאים מהמחשב הרגיל ושמים אותו במחשב ממודר במיוחד שאיש אינו יכול להגיע אליו. הם דואגים להחביא את העקבות של השיחה הזאת בגלל החשש שזה יצטייר לא רע, בדיוק כמו שזה מצטייר עכשיו באמת. תגיד, אמריקה ככלל, לא מה שקורה בקונגרס, היא מזועזעת מזה שהנשיא היה מוכן להקריב אינטרסים ביטחוניים, מדיניים, בשביל הפוליטיקה שלו, שכבר התרגלו לדפוס הפעולה הזה? תראה, קשה לדעת מה חושבים האנשים, ובסופו של דבר החלוקה היא תמיד חלוקה פוליטית. דמוקרטים מזדעזעים, רפובליקנים טוענים שכמו שהנשיא אומר, זה ציד מחשפות. אבל ברור שבהשוואה לפרשה הרוסית, זה משהו שהרבה יותר קל לאנשים להבין. זה פרשה פשוטה. יש נשיא, הוא פנה לנשיא אחר, ככל הנראה לחץ עליו כדי לקבל לכלוך על יריב פוליטי. זו פרשה שהרבה יותר קל לתקשר אותה לציבור האמריקני. וכמובן, מי שמוביל את הניסיון הזה, הם הדמוקרטים בקונגרס. הנה דברים שאומר יושב ראש ועדת העמודים, חבר הקונגרס אדם שיף. I just want to say I've had the opportunity as have members of the committee to read the whistleblower complaint. I found the allegations deeply disturbing. I also found them very credible. I can understand why the inspector general found them credible, even without the benefit yet of the inspector general's full analysis. כן, אז בואו נזכיר שבעצם זלינסקי, הנשיא אוקראיני, היה אמור להביא את ראשו של ג'ו ביידן או של הבן של ביידן ולהביך את ביידן עצמו. איך מגיב ג'ו ביידן לכל הפרשה הזו? כן, אזכיר, הטענה היא בסופו של דבר שהנטר ביידן, בנו של ג'ו ביידן, היה מעורב בעסקים באוקראינה שהיו קשורים בשחיתות. אגב, פרשה שנחקרה ונסגרה, אבל טראמפ מאמין שיש שם עוד. וג'ו ביידן, מי שעדיין נמצא אי שם בצמרת של המרוץ הדמוקרטי, ומאוד יכול להיות שיהיה זה שיתמודד מול דונלד טראמפ ב-2020, הנה כך הוא הגיב על זה אתמול. The idea that someone would call a head of a foreign state ahead of time withhold significant military aid that's badly needed in order to prevent the Russian separatists who are in Ukraine from taking over Ukraine. Do you think it is an impeachable, this particular instance is an impeachable offense? Based on the material that they acknowledged today, it seems to me it's awful hard to avoid the conclusion that it is an impeachable offense. אימפיצ'בל או לא אימפיצ'בל, התחושה שלי היא שזה בונה את שניהם. גם את ביידן, שצריך להפוך למועמד הדמוקרטים לנשיא, וגם את טראמפ, שעמדת הקורבן תמיד טובה לו.
טראמפ אומר, ואנשיו אומרים שבאמת טוב לו בעמדת הקורבן, זה מעורר את הבסיס שלו, איומים של הדחה יעזרו להוציא אנשים ויקשו על יריבים דמוקרטיים בקונגרס במחוזות תחרותיים. מבחינתו של ביידן זה לא עוזר המון, הרעיון הזה שהוא מסובך בשחיתויות, מה גם שעכשיו בסקרים האחרונים הוא כבר לא מספר אחד בצד הדמוקרטי, קורא. יכול להיות שמתחילה להיות לזה השפעה. נתן גוטמן, מניו יורק, תודה רבה לך. ושלום לאיש העולם הגדול, יואב זהבי. שלום, שלום דוד. אנחנו נפרדים היום מז'אק שיראק, נשיא צרפת לשעבר, שהולך לעולמו. לא אוהב ציון גדול, אם אני זוכר נכון. אתה זוכר נכון, בן 86 הולך היום לעולמו ז'אק שיראק בחיק משפחתו. בנו אמר שהוא הלך בשלווה, כך אומר לסוכנות הידיעות הצרפתית. צריך להגיד, הוא היה חולה בשלוש שנים האחרונות, אבל מבעיות בריאות, והיה מושפז בשנים האלה בבית החולים בפריז. קצת על ההיסטוריה של האיש הזה, ששימש כנשיא צרפת בשתי כהונות בסוף שנות ה-90. היה ראש ממשלה בן 41, אם אני זוכר נכון. ראש ממשלה בן 41 באמצע שנות ה-70, הוא כיהן כראש ממשלה, היה אחראי בין השאר לבניית הכור האטומי באוסיראק, בעיראק, אותו כור אטומי שהופצץ במבצע אופר על ידי חיל האוויר הישראלי. אילן רמון עשה את זה גם בין השאר. בהמשך התנגד כמובן למלחמת המפרץ השנייה עם ארצות הברית. את הכוח הגדול שלו הוא צבר כראש עיריית פריז. במשך 18 שנים הוא כיהן כראש עיריית פריז. את הכוח הפוליטי הגדול שלו הוא דווקא צבר שם אחרי שהיה ראש ממשלה. לאחר מכן מונה לנשיא צרפת בשנות ה-90, כיהן עד תחילת שנות ה-2000 כנשיא צרפת. היה אוהד של יאסר ערפאת, גם דאג לו בימיו האחרונים בבית החולים בפריז. אבל צריך להגיד, הוא גם גינה לא פעם את האנטישמיות בצרפת, ז'אק שיראק, וגם לקח אחריות על הפשעים שביצע המשטר וישי, המשטר הצרפתי שהיה כפוף לנאצים בתקופת מלחמת העולם השנייה, ושילח את יהודי צרפת למחנות ההשמדה. ז'אק שיראק, היום אנחנו נפרדים ממנו, בן 86, דובי. כן. איש גבוה, משכמו ומעלה. אם כבר פריז, היה ראש עיריית פריז, בוא נדבר על הסן, סכנה אקולוגית לסן, זיהום של מפעל כימיקלים שאולי יזרים כימיקלים אל הנער הזה? זהו, אז יש דיווחים סותרים משם, זה קורה בעיר רואן בנורמנדי בצפון צרפת, מפעל כימיקלים, אתה רואה את התמונות עכשיו, עולה שם באש החל משעות הלילה, זה קרה בשלוש בלילה. ובעיר אומרים שיש חשש שחומרים מזהמים ידלפו לנהר הסן, העיר הזאת ממוקמת על גדת הנהר, אבל מצד השני אומרים הרשויות בעיר שלא נפלטים כימיקלים מזהמים במיוחד מהאש, כן, האש היא תמיד מזהמת, אבל במקרה הזה אומרים אותם כימיקלים מזהמים שנמצאים במפעל לא נפלטים מהאש, אז אין סכנה מאוד גדולה, בכל זאת צריך להגיד אין נפגעים, אבל הרשויות מבקשות מתושבים באזור להישאר בבתיהם, כל מי שגר כ-500 מטרים מהאזור, שוב נגיד אין נפגעים. ויש לך סיפור מלפני 3,000 שנה. כן, והוא חוזר היום בכתב העת המפואר, Nature, מתפרסם במחקר. אתה רואה, כן. אז אלה, דובי, יש לך השערה אגב מה זו? לא. אוקיי, רק אם אני קורא למטה את הסטרייפ. בדיוק, נכון, חשפנו הכל. אז על פי מחקר שמתפרסם בנייצ'ר של חוקרים אוניברסיטת בריסטול בבריטניה, אלה בקבוקים, בקבוקי תינוקות שאיתם הכילו תינוקות לפני 3,000 שנה, כן. זה בקבוקים מקרמיקה של ייצור במרכז אירופה. לא גומי, לא לטקס, פשוט חרס. אלו חרס התינוקות אז. חרס, וכך זה היה נראה, הנה תמונת אילוסטרציה, תראה בצד ימין את התינוק הזה שמאכילים אותו בבקבוק. זה דומה לבקבוקים שאנחנו מכירים היום, מפלסטיק ו... לא כל כך. מפלסטיק ופלסטיק, כן, פחות. זה פחות מזהם מפלסטיק, אבל צריך להגיד. כך זה ככל הנראה היה. צריך להגיד שהחוקרים מצאו אפילו שרידי חלב. באחד הבקבוקים הללו נמצא שרידים של חלב אם. מה שכן, תואלים, כן? כך הכילו פעם ילדים. שיצרן בקבוקי תינוקות ירים את הכפפה ואתה תראה את הדברים האלה חוזרים חיש מהר. טריק שיווקי טוב. בוא נדבר על מישהו שכנראה עומד לעלות על הכוונת של דונלד טראמפ. זהו, אם דיברנו על שיווק הזה, ניקח את זה לכיוון של מסחר. שר המסחר של ארצות הברית, זה האיש הזה, שמו וילבר רוס, והוא מנמנם, כאן זה קורה אתמול בזמן מסיבת העיתונאים של טראמפ, בא הוא דיבר על הקשרים שלו, על הפרשה הגדולה שדיברתם עליה עם נתן גוטמן לפני דקה, עם ולדימיר זלנסקי, איך האיש הזה כל כך חייב ומצליח להירדם. וגם בעצרת האום, בנאום טראמפ אני רואה שהוא קצת מנקר. ושלשום, בנאום טראמפ, שטראמפ תוקף את איראן ומאיים עליהם בסנקציות ובעיצומים נוספים, האיש הזה מנקר גם שם. ואלו דברים שצריך להגיד, סנקציות על איראן, זה קצת קשור לנושא שלו, לא זה קשור למסחר, אני חושב. קשור לענייני כספים, בכל זאת הוא נראה עייף. אני מניח שבקרן את הנשיא האמריקאי הוא יאפשר לו לישון טוב בבית. תראה, לנשיא האמריקאי יש דברים קצת יותר גדולים להתעסק איתם כרגע, אז נראה באמת אם הוא הקדיש זמן גם לאיש הזה. לסיום, היום לפני 50 שנה יצא האלבום אבי רוד,
נכון. אולי נראה תמונת התקליט המפורסמת של מעבר החצייה המפורסם, ברחוב המפורסם. מה, אין לנו את ה... כן, אלה הביטלס בשנים ההם. ודווקא ביממה הזו שאנחנו חוגגים 50 שנים לאבי רוד, הנה, כן, זו התמונה המפורסמת, אי שם בצפון לונדון בשנות ה-60, דווקא בימים האלו שאנחנו חוגגים את ה-50 שנה לאבי רוד, מתייצב רינגו סטאר, מתופף הביטלס, בתוכנית של ג'ימי פאלון בארצות הברית, ומבצע שיר אחר, שלא מתוך אבי רוד. אגב, שלא מתוך האלבום הזה, עם להקת כלי הילדים של ג'ימי פאלון, זה מאוד חמוד. זה מקסים, ראיתי את זה קודם. זה מקסים, הנה, בוא נראה. גם ילו סאבמרין הוקלט לפני 50 שנה, באותה שנה דרמטית לחיי הביטלס, 69. קצת יותר, לא, ב-66, יצא באלבום ריבולבר ב-1966. אתה בטוח? קצת לפני, כן, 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 ריבולבר 1966, ילו סאבמרין, לא באבי רוד זה היה. אבל שיר נפלא גם. אוקיי. נחגוג גם איתו, לא מותר לנו. נפלא, אנחנו מזמינים את ריגו סטאר לאולפן הזה, ונשמח לעשות איתו גם כן איזה נאמבר, לא? אני מאוד אשמח. אני יודע קצת גיטרה, אני יכול לעבוד אותו בכיף. תודה רבה, יוב זאבי. בשמחה. יוצאים להפסקה קצרה, ואחרי ההכנות האחרונות לקראת ראש השנה, נבדוק כמה יעלה סל מצרכים לארוחת חג גדולה לכל המשפחה. רמז, הרבה. וגם נהיה עם אלפי ישראלים שיבלו את ראש השנה בחול, כשרבים מהם עושים את דרכם לקברו של רבי נחמן ברסלב באומן באוקראינה. זה היעד המועדף על מטיילי ראש השנה באופן מסורתי. הפסקה קצרה, תחזית, כבר חוזרים. התחזית בחסות איל דיבו, ארבעת הטנורים בישראל. אנחנו בפרימור לא עושים כלום חוץ מלשחות רימונים טעימים. בחסות איל דיבו, ארבעת הטנורים בישראל. אנחנו בפרימור לא עושים כלום חוץ מלשחות רימונים טעימים. הערב נדבר על העלייה ההמונית לרגל לאומן בראש השנה. מה באמת קורה שם? נעסוק גם בכנס ספרותי המוקדש לז'אנר הכי חם על המדף, כתיבה אירוטית. ונתכונן למצעד העברי של כאן הגימל, שיכריע מהו שירי עשור. גאולה ולונדון הערב, כמו בכל יום, 7:20, כאן 11. השירים שהרימו כל חתונה? קוראים לי בשכונה, מסת השושני. אלה שגרמו לנו להזיל דמעה? ילד שלי, לך רק בדרך שלך. או אלה שסחפו את כל המדינה? I'm not your toy! כאן גימל גאה להציג, האירוע הגדול של העשור במוזיקה הישראלית מגיע בערב ראש השנה, ואתם עומדים לגלות מי יהיו הרכב העשור, זמרת העשור, זמר העשור ושיר העשור של ישראל. מצעד העשור הרשמי של ישראל בכאן גימל, ראשון משבע בבוקר ומאחת בצהריים בשידור חי בכאן 11. רק לומר שתכף נדבר על מאכלים יהודים מסורתיים לראש השנה ואוסף נהדר שהצליח להעמיד, הצליחו להעמיד בספרייה הלאומית, וזה ספרון של מאכלים תימניים מ-1962. במקרה הבאת את זה לפה כשאני פה. אוקיי, אוקיי, אז נעבור על זה ביחד. קדימה. שלום דפנה. הלאה. אז למי שאין לו ספרון למאכלים תימניים מ-1962 והולך...
לעשות סופר, אז, מה נאמר לו השנה? אז השנה, באמת לא נפתיע, אני חושבת חלק גדול מהצופים, אבל גם השנה ביצענו, ולא רק אנחנו, הרבה מאוד השוואות. המועצה לצרכנות ביצעה השוואה של סלים לראש השנה. משרד הכלכלה מבצע כזאת השוואה כל חודש. והזוכה הוא? והזוכה הוא, באופן לא מפתיע, רמי לוי, את הרשת הזולה ביותר. אף אחד לא מתכוון לאתגר אותו בשום חג? אז זהו, דווקא בסל שמוקדש לחג, ולא הסל הקבוע שנבדק כל חודש, מחסני השוק זה רשת שכן מאתגרת אותו, והמחירים בה היו נמוכים. אבל כשאנחנו מסתכלים על הרשתות הזולות ביותר, אפשר לראות פה באמת פערים מאוד גדולים. רמי לוי עם 683 שקלים, לעומת שופרסל דיל שממותגת כרשת זולה 790 שקלים. כמעט 100 שקלים הבדל, זה הרבה. איך אפשר להבין את זה? וזה פשוט... מה שם יותר יקר? הם פשוט גובים על אותם מוצרים בדיוק, את סכומים יותר גבוהים. אפשר לראות שגם הרשתות האחרות שהן נחשבות זולות יותר עדיין רחוקות מרמי לוי. מה שאומר שבאמת אנשים חייבים לעשות השוואת מחירים כל הזמן, וגם כשרשת נתפסת כרשת זולה, לבדוק האם אכן היא כזאת. אז השנה לא עושים קואליציה עם שופרסל דיל, אנחנו לא מחזיקים אותנו לממשלת החוץ. ואלה שוב, נזכיר, אלה הן הרשתות היותר זולות. זאת אומרת, יש בטווח רשתות הרבה הרבה יותר יקרות, ובהשוואה שראינו, מדובר על 300 שקל הבדל על סל זהה בין למשל טיב טעם, שהיא רשת מאוד יקרה, לבין הסל הזה ברמי לוי, ולכן באמת מאוד חשוב שהצרכנים, במיוחד שאנחנו מדברים על קנייה כל כך גדולה, שהיא מסתכמת ב-1,000 שקל ויותר עבור משפחה, קנייה מאוד יקרה, כדאי לעשות את ההשוואה. אבל הפעם בדקנו עוד דבר מעניין, כי אתה יודע, חג וצפוף והתורים ארוכים, ומי בכלל רוצה ללכת לעמוד בתור? שיש לפטופ. כשאפשר לעשות את הכל מהסלון. נכון. אז האם זה משתלם? בדקנו, אנשים שואלים את עצמם, המחיר באתר, האם הוא זהה למחיר בחנות? התשובה היא לא. יש איזה שהם פערים. אנחנו עשינו השוואה ככה מאוד אקראית בין רמי לוי בקניון איילון לבין האתר שלו. שם הסכום הסופי יצא די דומה, אבל כשאתה מזמין באינטרנט אתה משלם 30 שקלים דמי משלוח, אז כמובן זה מייקר את הקנייה. שופרסל דיל לעומת שופרסל אונליין בכלל היה הבדל גדול. זאת אומרת, להזמין באתר של שופרסל יוצא יותר יקר מקניון. למה כדאי להם? הם בעצם רוצים, צריכים לעודד את האנשים להישאר בבית, וככה הם יחסכו על חנויות במרכזי הערים. נכון. כי אפילו שני... מרכזים לוגיסטיים בפתי מודיעין, נכון? נכון, אבל עדיין רוב הצרכנים קונים בחנויות, ואז נוצרת תחרות, ובעצם כאשר יש מרכז שבו יש כמה וכמה סניפים של רשתות גדולות, הן מגיבות אחת לשנייה, הרשתות מגיבות אחת לשנייה, ולכן לעתים קרובות בחנות, המחירים יכולים להיות זולים יותר. רוצים למשוך אותך בשרוול דווקא לפתח של החנות הזאת, ולא לפתח לחנות השנייה. נכון, אבל שוב, אנחנו מדברים פה על בדיקה שהיא אקראית, וצריך לזכור שיכול לקרות מצב גם שהוא שונה. תמיד כדאי לקחת השוואת המחירים אונליין יותר קלה מאשר לקפוץ. אבל היום אגב אפשר להשוות את כל המחירים, גם אונליין וגם אופליין. זאת אומרת, האפליקציות של השוואות המחירים מספקות לך גם את המחירים בסניפים, ולכן זה נעשה יותר קל. אנחנו כן ממליצים לאנשים באמת לבדוק את מחיר המשלוח, אבל גם לקחת בחשבון. הזמן שלהם גם שווה כסף, הדלק שהם מבזבזים, החנייה, לסחוב את הסלים. יש יתרונות בהזמנה באינטרנט, אז כדאי גם לקחת את זה בחשבון. שוויה, מכירה? לא. לא. מה עוד יש לה? הריס. יואו, אני... לא. הרבה? מה זה, הרבה? הרבה, ממש הרבה. נכון. 2 קילו הרבה על הגריל, או איפה עושים הרבה? ירון דויטשר, מנהל אגף דיגיטל בספרייה הלאומית, ואנחנו מדברים על מבצע שאתם עשיתם כדי לאסוף מורשת קולינרית יהודית מכל מיני מקומות בעולם. נכון מאוד. תספר אתה. אז קודם כל, הכל נמצא כחלק מאוצרות התרבות של ישראל ושל העם היהודי בספרייה הלאומית. הלכנו אל הספרים העתיקים, אל כתבי היד, וחיפשנו מתכונים, חיפשנו מאכלים חגיגיים. ומצאנו כמה הפתעות. כלומר, לא היו ספרי בישול אז, כן לפני 50 ומשהו שנה, נכון, אבל לא במאה ה-18. נכון. מתכון לגפילטה פיש שמגיע מאיפה? מתכון לגפילטה פיש שמגיע מכתב יד של קהילה יהודית קטנה בכפר בבווריה הגרמנית, ובו 69 מתכונים כלליים, חלק מהם מתכונים שרווחים בגרמניה, לאו דווקא חגיגיים יהודיים, ושני מתכונים שאנחנו מכירים עד היום, גפילטה פיש, שצורתו מאוד דומה לאיך שמכינים כן. אותו כולל היום. כולל הג'לי? כולל הג'לי, בוודאי. אוקיי. כולל גזרים כתומים וגזרים צהובים, שכנראה רווחו באותו זמן בגידולים בסביבה. היום זה יקר, גזרים צהובים. נכון, ומתכון לקוגלוף, עוגה ליום טוב חגיגי, שכולל 0.25 קילו קמח ו-15 ביצים. 15 ביצים? 15 ביצים. מה, הם רוצים לעשות לנו תקופת קולסטרול? אנחנו מעריכים, משערים, שאולי הביצים באותה תקופה היו הרבה יותר קטנות ממה שקורה היום, ולכן האיזון בין המורכבים... אפשר היה להרשות לעצמך קצת יותר. יחסית סביר. איזה עוד מקורות חוץ מהמסמך ה... אז עוד משהו מעניין, דיברתם על סלי הקניות לחג, בואו נדבר על סל קניות ממקור אחר לחלוטין, רשימת קניות מהגניזה הקהירית.
מוערכת ללפני 500 עד 700 שנה, רשימת קניות שנכתבה על צידו האחורי של לא פחות קרע מגט גירושין. עכשיו תשאלו, מי כותב רשימת קניות על גט של גירושין? מי שאשתו בחמת זעם שלחת אותו למכולת רגע לפני שהיא בועטת רוח. זאת אפשרות אחת. אפשרות שנייה היא שהנייר היה כל כך נדיר ויקר, כך שהיית מנצל כל פיסת נייר שעומדת לרשותך, הגט נקרע. כדי לוודא שלא יעשו בו שימוש חוזר על פי ההלכה, ולכן בצד השני אפשר להשתמש כדי לקנות חינה במקול. אז איזה מתכון בחרת לנו ממאכלים תימנים מזרחיים 1962? אז אולי מילה על הספר הזה ובכלל על עדות המזרח. בעדות המזרח העברת המסורות הייתה אוראלית. בדיוק, מאב לבן או מאם לבת, מפה לאוזן, ופחות בכתב. עד שהם הגיעו הנה. כן, מצאנו שירים על אוכל, למשל קסדה, שירה שרווחה בארצות המזרח, על הסכנה המרוקאית, החמין המרוקאי, שזה שיר מאוד יפה. הספר הראשון שמצאנו שהודפס בישראל, מ-1962, ספרון קטן מאת נעמי ושמעון צבר, ניסינו לאתר אותם ולא הצלחנו, אבל הוא ספר מקסים. שם להכחה בני העדה או ש... לפי השם צבר הוא שם רווח בעדה, אנחנו לא יודעים להגיד. אם אתם שומעים אותנו, רואים אותנו, אנחנו נשמחים, תפנו אלינו. והוא כולל את כל המתכונים שאנחנו מכירים היום, מג'חנון ועד פלאפל, דגים אפויים עם ירקות בתנור, מתכון חגיגי. רגע, אז בספרייה הלאומית מזיזים את הספרים הצידה בימים אלה ומתחילים לבשל לפי המתכונים? בהחלט, בהחלט. אז אני מזמין את כולם לאתר, לבלוג, לרשתות החברתיות שלנו. אנחנו גם הולכים לבשל שם בקרוב ולהחזיר את המתכונים האלה לחיים. נחמד מאוד, ירון דויטשר, תודה רבה. תודה לכם. חג שמח, שנה טובה לשניכם. חג שמח, שנה טובה. הרכבת האווירית לאומן החלה, עשרות אלפי מתפללים יוצאים ברגעים אלה ממש משדה התעופה בן גוריון אל מקום קבורתו של רבי נחמן מברסלב באוקראינה. בשדה התעופה, ביום העמוס ביותר של החגים, נמצא כתבנו עקיבא וייס. עקיבא, שלום. שלום דובי, כאן מנתב"ג. אני רואה שיש לך חבר שם. על אילו היקפים אנחנו מדברים, אנחנו עקיבא? אנחנו מדברים על נסיעות לאומן, מסורת של שנים רבות לקברו של רבי נחמן, לתפילות ראש השנה. כן. עשרות אלפים מכל רחבי העולם הם טסים. המסה הקריטית זה היום ומחר, גם התחיל כבר אתמול בגלל ראש השנה שיוצא ביום ראשון בעצם. אנחנו רואים עשרות אלפים מכל העולם, לא משנה איזה עדות, מגיעים, לא רק חסידי ברסלב, מגיעים לאומן להתפלל. ואיתי נמצא פה ליאור, שכבר 10 שנים טס לאומן. מה המיוחד באומן שאנחנו מפספסים שלא טסים? רבי נחמן מברסלב שנמצא שם, והוא חי וקיים, ומרגישים שהוא חי וקיים. וכל מי שנוסע פעם אחת ומרגיש את מה שמרגיש בפנים, בעיקר בלב ובנפש, אז לא רוצה לפספס את זה יותר. ורוצה לנסוע לא רק בראש השנה, בכל השנה לאומן. ובפרט בראש השנה, שרבנו הבטיח, מי שיבוא אליו, הוא ייתן, יתקן אותו, יוציא אותו, ייתן לו ברכה בחיים, שמחה בחיים, אמונה בחיים, והרבה אנשים ראו הרבה הרבה ישועות. ישאל הצופה בבית, כן. והוא יגיד, וואלה, אתה נוסע, אבל כל המשפחה בבית. כן, אבל ידוע שראש השנה זה יום שבו נקבע כל השנה. זה יום דין. זה לא, זה אמנם אנחנו חוגגים, עם ישראל מאמינים, והשם יתברך שהשם הוא טוב ומטיב איתנו. ודאי יהיה לנו שנה טובה ומתוקה, אבל בכל זאת זה ראש השנה, זה יום דין. זה יום שאנחנו צריכים עורך דין טוב, וכל אחד פה יש לו הרבה... מה לשפר ולתקן. אז רבנו הקדוש, הוא ממליץ בעדנו ועוזר לנו ומתקן אותנו, וככה אנחנו מאמינים שתהיה לנו ככה שנה יותר טובה. השאלה עקיבא, אם יש משהו קונקרטי שהאדון רוצה לעלות בפני רבי נחמן. יש איזה משהו, איזה משאלה מיוחדת שאתה רוצה לעלות בפני רבי נחמן? קודם כל הייעוד האישי שלי, כל אחד עם הנקודה האישית שלו. כל פעם ראינו עוד פעם, ביקשנו משהו וראינו עוד ישועה, ביקשנו שם משהו וראינו עוד פעם ישועה. אז ככה שזה רק הולך וגודל, רק הולך וגודל. אני מאחל שיהיה אהבה בעם ישראל, אחדות בעם ישראל, שכל אחד... וממשלה בעם ישראל. לא משנה מאיזה סוג, זה רואים אצל רבנו, שלא משנה מאיזה סוג אתה. כן, אומרים גם, אולי גם ממשלה בימים כאלה. נכון. הלוואי, שיהיה אחדות בממשלה, שיהיה אחדות בינינו, שיהיה אחדות בינינו, אז יהיה אחדות בממשלה. אוקיי, דובי, מה שאתה רואה מאחורינו עכשיו את כל האנשים שנמצאים פה, זה ככה זה אמור להימשך עד מחר. לפני כניסת שבת, כי אתה יודע, מי שנוסע לאומן להתפלל רבי נחמן לא טס בשבת, אבל הרכבת האווירית עד ממש שעות לפני כניסת השבת, כאן מאות ואלפים, ועשרות אלפים מכל העולם.
וכמובן, השיא זה בעצם התפילה בקברו של רבי נחמן סביב הקבר של רבי נחמן מאומן. יש שם אוהלים גדולים, מבנים, השתקלויז הידוע, וכמובן בשעה 12 ביום ראשון בצהריים, ערב החג, תפילה מיוחדת של תיקון הכללי בהשתתפות אלפים ברחובות אומן, מחזה ש... למה לא? מי שלא ראה את זה שווה לצפות בזה, יש לזה גם שידורים חיים ביוטיוב או בפייסבוקים שיש של ברסלב. עד כאן מנתב"ג, שכולנו שנה טובה. שנה טובה, עקיבא, למאמינים ולכופרים, וגם לך כמובן, שנה טובה. לכל עם ישראל, תודה דובי. זהו, זה אנחנו סיימנו, סיימנו גם שנה, מיד אחרינו הראל סגל. לא ניפרד בלי מבט נוסטלגי לאחור, כשאת השנה החדשה חגגו בשחור לבן. השנה היא 1970, ערב תשל"א. אהוד מנור כותב את המילים אחרי שנה מאוד קשה שבה איבד את אחיו הצעיר יהודה. נורית הירש נותנת בהם לחן סוער, ואילן ואילנית מצלמים את מה שהפך לשלאגר של כל הזמנים. להתראות בשנה הבאה.